שלום, אני אלכס הובר, אני צלם עיתונות וצלם אומנותי, מתמחה בצילום פרודקציות וצילום עיתונות, כיום צלם של צפון אחד בכרמיאל, גם של עיריית כרמיאל. בזמן האחרון התחלתי להיכנס לשטח של צילום אומנותי. פה מוצגת אחת התמונות שלי שצילמתי במסע לפולין עם תלמידי אור פסגות ב-2017. וכל התערוכה הזאת חיפשנו משהו שיחבר את השואה לתקומה, והרגשתי שהתמונה הזאת עם הנערה הצעירה, עם הטלפון, עם האוזניות, שיושבת ומחפשת בספר השמות שנמצא באושוויץ, את שמות בני משפחתה, והיא מצלמת את העמוד לעלות לאמא ואבא שלה, את העמוד, אולי גם לסבתא, אני לא זוכר את זה. מרגש. תודה, רגע.